אתמול נשאלתי בשיעור שאלה ש מתחברת למה שאנחנו נתחיל לדבר היום לגבי ברכות קריאת שמע. אמרנו איך אפשר לקרוא קריאת שמע לפני התפילה במקרה שאוטוטו עובר זמן קריאת שמע, ואחר כך לקרוא, אחר כך לברך ברכות קריאת שמע. כלומר, אדם שיודע שאם הוא יתפלל בציבור, נגיד בשבתות החורף, אז שיגיעו לקריאת שמע, כבר יעבור זמן קריאת שמע, כבר יעבור זמן של 3 שעות, אז אמרנו, הפתרון הוא שהוא יקרא קריאת שמע לפני כן. ואז בתפילה הוא יברך ברכות קריאת שמע ויקרא עוד פעם קריאת שמע. ואז שאלו, הרי ברכות קריאת שמע קשורות לקריאת שמע, אז אם כבר עבר, אם כבר בעצם הוא כבר קרא קריאת שמע, איך הוא יכול לברך ברכות קריאת שמע? ועניתי שאין קשר בין ברכות קריאת שמע לקריאת שמע. זאת אומרת, זה לא ברכה שאני מברך כמו כל מצווה, שאני מברך לקיים את המצווה ואז אני צריך להסמיך את המצווה לברכה. ברכות קריאת שמע נקראות כך כי הסמיכו אותם לקריאת שמע, ובעצם ברכות קריאת שמע הם גדר של תפילה. תסתכלו בסימן, סימן נוחת, הסימן שאנחנו עוסקים בו בסעיף ו', נקרא את סעיף ו', אף על פי שזמנה נמשך עד סוף השעה השלישית, אם עברה השעה השלישית ולא קראה, קורא אותה בברכותיה כל שעה רביעי, שהוא שליש היום, ואין לו שכר כקורא בזמנה. אם עברה השעה רביעית ולא קראה, קורא בלא ברכותיה כל היום. אז עד מתי אפשר לקרוא קריאת שמע? לכתחיל הקריאת שמע, זמן קריאת שמע זה עד 3 שעות. המשנה אומרת בעצמו, עבר זמנה, אז הוא יכול לקרוא ואין לו שכר אלא כקורא בתורה. ככה אומרת הגמרא, ברכות דף י' עמוד ב', הקורא מכאן ואילך לא הפסיד. אמר רב חסדא, אמר מר עוקבא, ובלבד שלא יאמר יוצר אור. כלומר, אחרי שעבר זמן קריאת שמע, לא יכול לומר גם את ברכת יוצר אור. מי טבעי, הגמרא מקשה, הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, כדאי שהוא קורא בתורה. אבל מברך הוא שתיים לפניה ושתיים אחריה, כן מברך, תיובת דרב חסדא תיובת. זאת אומרת, רב חסדא רצה לומר שאי אפשר לברך ברכת יוצר אור אחרי זמן קריאת שמע, כי הוא הבין שברכת יוצר אור קשורה לקריאת שמע, ואם אתה לא יכול לקרוא קריאת שמע, כי עבר זמנה, ואתה קורא אותה אחר כך, כי אדם הקורא בתורה, אתה גם לא יכול לברך ברכת יוצר אור. אבל הגמרא מביאה ברייתא מפורשת בניגוד לרב חסדא, והגמרא נשארת בתיובתא דרב חסדא. איכא דאמרי, יש הגמרא שיטה שנייה, אמר רב חסדא אמר מרוקא, מאי לא הפסיד? שלא הפסיד ברכות. בדיוק הפוך, שלא הפסיד ברכות, תניא נמי אחי, הקורא ברכת ואיך לא הפסיד, כאדם שקורא בתורה. אז ואיך הוא שתיים לפניה או שתיים אחריה? נקודה. זאת אומרת, יש לנו באיכא דאמרי, בכלל אין פה קושייה לרב חסדא, אלא מה שרב חסדא אומר, הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, כוונה היא פה לא הפסידה את הברכות. אבל השאלה היא פה שמתבקשת, עד מתי? כלומר, עד איזו שעה אפשר לברך ברכות קריאת שמע? פה נזכיר איזו הערה שעסקנו בהלכות תפילה, עד מתי אפשר להתפלל? תפילת שחרית. נתחיל עד 4 שעות. ומי שעובר, אם עוברים 4 שעות, האם אפשר להמשיך להתפלל תפילת שחרית גם אחרי 4 שעות? התשובה היא כן, עד חצות. עד 4 שעות זה שיטת רבי יהודה במשנה, וחכמים אומרים עד חצות, ולכתחילה נפסק הלכה כמו רבי יהודה, אבל בדיעבד אפשר להתפלל עד חצות. האם הדבר אמור גם לגבי ברכות קריאת שמע? אז לכאורה, אם ברכות קריאת שמע הם כמו תפילה, אז אני יכול בעצם לברך את ברכות קריאת שמע עד חצות בדיעבד. אומר הראש בסימן יהוד, יש להסתפק אם רוצה לומר עד חצות כשיעור תפילה עליבא דרבנן, או עד 4 שעות עליבא דרבי יהודה, הוא אפילו כל היום לא הפסיד. מה שהברייתא אומרת שלא הפסיד, השאלה היא מה זה לא הפסיד? קורא מכאן ואילך לא הפסיד, עד מתי? עד 4 שעות, עד חצות, או אולי אפילו כל היום? ורב האי גאון ז"ל כתב, אף כל שעה רביעית, אף על פי שאינה עונתה, מברך שתיים לפניה ושתיים אחריה. משמע דווקא שעה רביעית. אבל מכאן ואילך הפסיד שכר ברכות. ואם ברך, עובר הלא תישא. אז הראש מביא בשם הרב האי גאון, שאפשר לומר את ברכות קריאת שמע עד שעה רביעית. כלומר, כמו רבי יהודה, ולא כמו חכמים. מי שמברך ברכות קריאת שמע אחרי שעה רביעית, עובר הלא תישא, ככה אומר רב האי גאון.
אבל לעומת רבי גאון, תסתכלו את הרמב״ם, הרמב״ם כותב, מברך לפניה ולאחריה כל היום. ואפילו אחר וקרא אחר שלוש שעות. והרמב״ם מדגיש בפירוש כל היום. כלומר, הרמב״ם מבין שברכות קריאת שמע, יש להם גדר יותר מתפילה אפילו. כמו אולי ברכות השחר, שזה ברכות השבח. אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא ואני יכול לברך אותם כל היום. אני אקריא לכם את לשונו של ערוך השולחן. שנו חכמים במשנה, קורא מכאן ואילך לא הפסיק, אדם קורא בתורה, שהרי הוא כאדם שקורא אחד מכל פרשיות שבתורה, ואף מי שלא יצא ידי קריאת שמע, יש לו קיבול שכר כעוסק בתורה. הוא מפרש בגמרא, מה הוא לא הפסיד? לא הפסיד ברכות. כלומר, שיכול גם אחר זמן לברך יוצר אור ואהבה רבה. וגאל ישראל שאחר קריאת שמע. ומי הוא? כתבו הרשב"א והראש בשם רב היי גאון, וזהו רק עד שעה רביעית שהוא שליש היום, שהוא זמן תפילה. אבל אחר זמן תפילה אסור. ואם ברך אבי ברכה לבטלה. וכן פסק הטור והשולחן ערוך. אבל הרמב״ם כתב, דכל היום יכול לברך. ואינו מובן, בכיוון דלא הפסיד קאי הברכות, מהו כאדם הקורא בתורה, מהו עניין ברכות, ברכות לתורה. ולגאון ניחא, וזה קאי הלכה שלוש שעות, אבל הרמב״ם קשה, לפי הרמב״ם, מה זה לא הפסיד את הברכות כאדם הקורא בתורה, מה הקשר בין קריאה בתורה לבין הברכות? אבל לפי הרב היי גאון, שהוא יכול לברך רק עד שעה רביעית, ואחרי השעה הרביעית הוא לא יברך, אז הוא יקרא קריאת שמע. קריאת שמע הוא יקבל שכר כאדם הקורא בתורה. אז אם כך מחלוקת ראשונים, האם אפשר לברך ברכות קריאת שמע עד ארבע שעות כמו רב היי גאון, או אולי כל היום כמו הרמב״ם? ויש דעה שלישית. הדעה השלישית מופיעה בשו"ת שבט הלוי חלק י' סימן י', הוא מביא בשם החתם סופר. הוא מביא בשם החתם סופר שאפשר להגיד ברכות קריאת שמע עד חצות, כמו תפילה. והוא מתלבט באמת האם לפסוק כמו החתם סופר. הנה הוא אומר ככה, אני אקריא לכם רק את השאלה, אומר לגבי, הוא אומר, כבוד תורתו העיר מדברי החתם סופר, מרן החתם סופר העיר למה שכתב השולחן ערוך בסימן פ"ט, בזמן תפילה דיעבד עד חצות, והראש סיפוקי מספקי עם ברכות דומה לתפילה, מכל מקום, כיוון שרק בספק כתב כן, נדי בסוף עם דברי רב היי גאון, מכל מקום, הנילן, בזמן תפילה ודיעבד עד חצות, גם לדיעבד של ברכות קריאת שמע. ככה אבי החתם סופר. כלומר, שעד חצות אפשר לברך ברכות קריאת שמע. השולחן ערוך לא פסק ככה, והשו"ת שבט הלוי דן פה באריכות, איך החתם סופר מהיר פה הערה בניגוד לשולחן ערוך במקרה של ספק ברכות. למעשה השבט הלוי כותב, מכל מקום, הוא אומר שצריך לנהוג כמו השולחן ערוך, מכל מקום מי שבכל זאת עושה בדיעבד כמרן החתם סופר ומברך ברכות קריאת שמע עד חצות, אין להשימו בברכה לבטלה. כי חזינן שרבינו הבית יוסף השולחן ערוך לא מעתיק דברי הטור המפורשים, דייקה בשום ברכה לבטלה ממש, אחרי ארבע שעות, וכן בשולחן ערוך הרב לא העתיק פרצה של ברכה לבטלה, כלומר לא הזכירו שזה ברכה לבטלה. אז לכן אומר מי שרוצה לנהוג כמו החתם סופר, לברך ברכות קריאת שמע עד חצות, כדין תפילה לגמרי, יכול. אבל הוא אומר בחתחילה עד ארבע שעות. אז אם נחזור לשולחן ערוך שלנו, נראה, השולחן הוא באמת כותב שאפשר לברך ברכות קריאת שמע עד שעה רביעית. ואם עברה השעה רביעית ולא קראה, קוראה בלא ברכותיה כל היום. תסתכלו במשנה ברורה, קוראה היום בלבוש שכתב, שיכול לקרותה. והכוונה היא שטוב שיקראנה כדי שיקבל מלכות שמיים. אבל אינו מחויב, שאינו מקיים איזה מצוות עשה של קריאת שמע, וכמו שהסכימו כל האחרונים, שאין נמשך זמן קריאת שמע מן התורה רק עד שלוש שעות. ולכן אחרי שלוש שעות, אדם לא מקבל שכר של קריאת שמע. אז הוא רוצה לקרוא קריאת שמע, שיקרא, קבלת מלכות שמיים, בסדר. אבל שכרו רק כאדם שקורא בתורה, ולכן באמת חשוב מאוד להקפיד לקרוא קריאת שמע בזמנה. הוא אומר, ודד, אם מכל מקום פרשת ציצית או שאר פסוקים שמזכירים את יציאת מצרים, מחויב מן התורה כל היום. וכמו שכתב שגת אריה, דעד הערב הוא זמן זכירת יציאת מצרים, לכן באמת, בכל מקרה, אם עברה השעה הרביעית, ואתה גם לא מזכיר את ברכות קריאת שמע,
אז גם את אמת ויציב אתה לא אומר, שאמת ויציב יש שם מזכירת יציאת מצרים, וגם לא תגיד קריאת שמע, אז לא תגיד פרשת ציצית, אבל לא תגיד אני השם לוקחם אשר הוצאתי אתכם את מצרים, אז פספסת פה שתי מצוות, גם מצוות קריאת שמע וגם מצוות זכירת יציאת מצרים. לכן אומר המשנה ברורה, שגם אם אדם עבר ארבע שעות ואתה לא יכול לברך בקרות קריאת שמע, ואתה לא חייב גם לקרוא קריאת שמע, אבל להגיד את פרשת ויומר, או להגיד זכר יציאת מצרים, להגיד את זה פרשה שאתה מזכיר בה את יציאת מצרים, אתה חייב, כמו שהפסוק חייב אותנו, למען תזכור את יציאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. אז לכן לסיכום, נסכם מה שראינו היום, האם אפשר לברך ברכות קריאת שמע אחרי שלוש שעות? התשובה היא, אחרי שלוש שעות אפשר, עד ארבע שעות, לפי כולם אפשר, כי יש איזה גדר של תפילה, אחרי ארבע שעות, עד שש שעות, ראינו איזה מחלוקת שהחתם סופר אפשר, והשולחן אור באופן פשוט אסור. לפי הרמב״ם אפשר לומר כל היום, רבי גאון אומר שמי שמברך אחרי ארבע שעות, הרי הוא כאילו מברך ברכה למתנה, אף על פי שהטור לא הזכיר את זה, שולחן ארוך רב לא הזכיר ברכה למתנה, גם אצלנו שולחן ארוך לא הזכיר ברכה למתנה, אבל בטח ובטח שלכתחילה, אחרי ארבע שעות לא נברך את ברכות קריאת שמע.